רואים את אחת מהפרשיות המעוררות ביותר. פרשת השבוע, פרשת כי תצא. נראה בעזרת השם יתברך, גם בעניין הגאולה, גם בעניינה דיומה, פרשת השבוע ועוד. כתוב בפרשה, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו השם אלוהיך בידיך. באנשים אין להם כוח להמשיך את הדרך, מיואשים, גם אם הם לומדים או עובדים את השם, זה לא מתוך אמונה שהם יצליחו. התורה הקדושה באה לגלות לנו סוד גדול, כי תצא ונתנו. אתה, את אישה יקרה, אתה אדם יקר, צריך להשתדל. כי תצא, מה התוצאות? ונתנו השם אלוהיך בידיך ושבית השביו. אתה בסוף תנצח את היצר הרע. בדיוק היום ראיתי סיפור, יהודים שהיו בפלורידה, ושם מתפללים, זה מקום מנחה לפני הזמן רבנו תם. הוא רצה לפני השקיעה. אז הוא עמד, צעק בחוץ בבית הכנסת, מנחה, מנחה, אין קול ואין עונה. כבר כמעט התייאשו. בדיוק עוצר רכב עם שבע אנשים, שואלים יש פה מנחה? הוא ובנו, היו שניים, שבע אנשים, זה תשעה. רב המקום, זה היה עשירי. הוא אומר, תראה איך האדם אסור לו להתייאש. אפילו מקום שמעולם לא היה שם מנחה באזור הזה, לפני השקיעה, רק לפני רבנו תם, כי תצא, אתה צריך להשתדל, תוצאות זה לא עליך. ונתנו השם אלוהיך בידיך, ושבית השביו וכו'. אנחנו רבותיי, כל העסק מתחמם לכיוון גאולת ישראל. כמו שאמרתי, לא היה דור, כמו הדור שלנו, שהקדוש ברוך הוא עזר לדור שלנו, שכל הגדולים, מכל גווני הקשת, כמו שאמרתי, רק אנשים עכשיו ברוך השם יותר כבר שמים לב לדברים, אם זה חסידים, אם זה ליטאים, אם זה ראשי ישיבות, אם זה משגיחים, בעלי מוסר, אנשים שמעולם, רבותיי, מעולם לא דיברו על הגאולה, מעולם, כולם פה אחד, רבותיי, זה הסוף, זה הסוף. לכן כשיש מלחמה קשה, חיילים עייפים, מתו להם חברים, הם לא אכלו, לא שתו, לא ישנו. באים הקצינים אומרים, רבותיי, עוד שעה, עוד שעה הכרעת המלחמה, עכשיו כל הכוח. איך הם נלחמים? כמו הריות. רבותיי, 2000 שנות גלות, אנחנו בשעות האחרונות, בזמן האחרון, זהו, קלו כל הקיצים ונושענו, בעזרת השם, ממש, להיות חזקים, חזקים, למה אנחנו ממש בסוף הימים, סוף הימים שלפני גאולת ישראל. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. השבוע הזה שיבוא, היא תהיה ההילולה של מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, ביוסף חיים, רבנו יוסף חיים, שכמה הגדולים האלה עשו למען עם ישראל. אצלנו ברחוב במרכז הארץ, איפה שיש את הישיבה, פגש אותי בן אדם שאומר, אבא שלי היה עם הבן איש חי. היו שם נכדים, נינים, צאצאים של הבן איש חי. אז הוא אומר, אבא שלי היה עם הבן איש חי. ואמר לו, אמר להם, היה אומר להם, אמרו לו הרב, מתי הגאולה? אמר לו, לא בדורי. אמר, אתה רואה את הילדים האלה, עוד הם, עוד צאצאיהם, יזכו לראות את הגאולה. שנת שהבן איש חיה בסוף ימיו, באו אנשים, אמרו לו, רבנו, כתוב בתהילים, תרע הלאומים שלכם, תפרש עין. אמר, לא יגיע הזמן. אמר, מתי שיקום מלכות בישראל, שתהיה מינות, אז זה הזמן שאפשר לחכות למשיח. כל עוד שאין מדינה, אין מלכות, אין מה לחכות למשיח. ודאי צריך לצפות כל הדברים האלה. אבל לדעת, הבן איש חי היה גדול, ארוך בדורו, וכולם מתרגשים מאותו ענק
בן איש חי ששידד כל מערכות הטבע, וכידוע שרבי אפרים הכהן היה לומד, היה אוכל אצלו בבית, אפרים הכהן אבא של רבי שלום הכהן מדל חיים טובים, והיו אנשים באים בצהריים רוצים לכנס לבית שלו לראות את אליהו הנביא שהבן איש חי לומד איתו חברותה כידוע, והיה יוצא אליהם לבחוץ ואומר להם, כן, באתם בשביל שאלה פלונית, תשובה היא כזאת. היה ענק שבענקים, ענק, היה תלמידו, זה היה הרב חזן, בן ציון חזן, הוא קבור על יד מרן רבנו ודאי יוסף, מרחק 3 דקות ממולו, רבן ציון חזן. הוא הדפיס לו את הספרים פה בארץ, הוא הקים את ישיבת תורת יוסף, רבן ציון חזן, ענק שבענקים. אמו של הרבן ציון חזן, כל הילדים שלה היו נפטרים. היא באה לבן איש חי, אמרה לו, מה יהיה? אמר, תביא את הילד אצלי, מהיום לא ימות לך. עשו ברית, תחיל לגסוס. אמר, תביא אותו לבית, אני אגדל אותו. ואז חי זה בן ציון חזן, אחרי שגדל, שלח אותו לבית אמו. וככה הוא, היה לו כוח גדול בכל העניינים. מי ש... זה לא הזמן פה לדבר עכשיו על הבן איש חי, מי זה היה בן איש חי, שאי אפשר, אין לנו כלים, כלים, להבין כמה בן איש חי פעל ועשה למען עם ישראל. הרב שרעבי אומר למורבי, בלילה אחד מה שהבן איש חי עושה תיקונים לוקח לאנשים אחרים לעשות שנים, כך הוא היה אומר לו, שנים על גבי שנים. מה שהבן איש חי עשה, שכידוע עליו הסיפורים שהיו עליו והתורה שלו וכל מה שאנחנו רואים היום, הרבה דברים שיצא מבגדד, מעיראק, זה הרבה הרבה נזקף לזכותו של רבנו יוסף חיים. אבל מה שקשור לענייננו, רואים את הבן איש חי כל כך גדול, וכולם אומרים, נו, זה בן איש חי, איפה אני? רבותיי, זה טעות. יש טעות חמורה לכולנו. כל מה שהבן איש חי יצא, יש סיבה אחת. ככה נראה לי. יש סיבה אחת. בן איש חי באלול, הוא היה עוזב את העיר. הוא היה נוסע לכפר כפיל, בחודש שלם כמעט. נכנס לתוך בית, עם עניין, עובד את השם, יום ולילה לא ישבוטו, תפילות, זעקות, אם זה קריאת זוהר, אם זה תיקונים, אם זה לימוד תורה, אם זה קדושה, אם זה טהרה, ככה היה עושה בן איש חי. כמעט חודש שלם באלול, כל כולו היה עבודת השם, אלול עשה אותו בן איש חי. ודאי עוד דברים, ודאי, קדושה שלו, הטהרה שלו, השמירת היסוד שלו, ודאי. אבל האלול, זה מה שהביא לנו את הבן איש חי. הכוח של האלול הביא לנו את הבן איש חי. היום ברוך השם, כמו שאמרנו בזמנו לפני חודש יותר, מה שאמר הרב קוק, בשעון החול אוזל, רבותיי, שעון החול אוזל, אמר הרב, מי שיקפוץ לעגלה עד ראש השנה לא יהיה קץ לאושרו, ומי שלא יקפוץ לעגלה לתשובה, שונאי ישראל, לא יהיה קץ לבכי שלו. ממש כך. השבוע פרסמו בכמה מקומות על כבוד הרב הגדול הרב שלום ארוש, שהוא אמר דבר פלא פלאים, שמעתי את זה גם אני באוזניי בהקלטה. הוא אומר כך, למעלה מ-40 שנה אני מוסר שיעורים, ומעולם כמעט ולא הזכרתי דבר מעניין המשיח. הוא אומר, יעידו עליי אנשים, ככה היה שם בן אדם, אמר לו, תעיד עליי, האם פעם שמעתם אותי כמעט בשיעורים מדבר על המשיח? אמרו לו, הרב, לא שמענו אותך כמעט מדבר. הוא אומר, אבל אני רוצה להגיד לכם, חזרתי עכשיו מאחד מגדולי ישראל, מאחד הצדיקים הכי גדולים שיש בעולם, איך אומרים, השורה הראשונה, ואומר לי, המשיח קרוב. אמר לו, תדע לך הרב ארוש, אולי אפילו כבר לא תצטרכו ללכת לאומן, יכול להיות שהשנה כבר תהיה גאולה לפני ראש השנה. אומר, ואם אתם תטוסו, תדעו שזה כבר יהיה פעם אחרונה, פעם הבאה אין, זה ראש השנה, כך הוא אמר, האחרון שיכול להיות בגלות. ושמעתי אותו מפורש, הוא אומר, הוא אמר מפורש, 40 שנה אני מוסר שיעור, 40 שנה. מעולם לא דיברתי על תאריכים, מעולם לא דיברתי על דברים כאלה. זה פעם ראשונה שאני אומר.
המשפט שלו, אני אומר לה, אני מקריא לכם מה שהוא אמר. הוא אומר את המשפט הזה, אני אומר לכם בוודאות, זה המשפט שלו, בוודאות, ודאי, בבירור, שיכול להיות שכבר בראש השנה הזה יתגלה המשיח, אבל ברור שזה הסוף. זה ברור שזה הסוף. אומר, שמעתי מצדיק גדול מאוד ומאוד צדיקי אמת שהמשיח קרוב מאוד מאוד. כך גם אומר הרב זילברשטיין, שאנחנו נמצאים ממש בחבלי משיח, וכשיתגלה בקרוב, מי שילך עם התורה הקדושה, תשמעו את המילים שלו, יזכה ללחוץ את היד למלך המשיח. חברים, מי לא רוצה להתקרב? יזרקו את המכשירים האסורים האלה מהידיים שלכם, שכל בעיה, כל בעיה לא ישובון. השבוע הרב פינטו, כמה מאמרים הוא העלה. בזמנו אמרנו שצריך לצעוק עליו, כנראה שיש לו משהו ממשיח בן יוסף, ניצוץ, אינני יודע, אני לא מבין בדברים האלה. היום אני שמעתי את המילים האלה מהרב דוב קוק. זה לפני חודש אני אמרתי לכם את זה. תדעו שהרב פינטו הוא קשור לגאולה השלמה, וצריך לצעוק עליו. ואז עלינו לקווים וקיבלו האנשים 30 יום לא לדבר בבית הכנסת לרפואתו. אותו יום שקיבלו, אותו יום הוא קרס. שבוע שלם הוא כבר הפסיק להגיד אז בזמנו דברי תורה, מי שזוכר, הוא כבר לא היה לו כוח לדבר. תראו מה זה, אלפים של חסידים שיש לו בעולם קיבלו לא לדבר בבית הכנסת, לא לדבר בתפילה. אתם יודעים מה קרה? הרב קם, ועד היום קרוב לחודש הרב מוסר שיעורי תורה, הרב עתיה, קרוב לחודש. למה? רב עתיה, קיבלו עליהם לא לדבר בבית הכנסת. לכן מה שחשוב להמשיך עם זה, לא לדבר בבית הכנסת. אני רוצה לתת לכם מתנה של החיים, מתנה, תשמעו איזה מתנה אני בא לתת לכם. מי לא רוצה ממכם לעבור את ראש השנה הזאת, שיהיה לו שנה טובה. תראו, שנה שעברה אלול, ראש השנה, זעקנו אל השם, מישהו חלם ששנה כזו קשה נעבור? יום שישי שעבר, נראה לי, נפטר אחד מגדולי ישראל, אחד מגדולי ישראל, חתן, החתן של הרב שלמה זלמן אוירבך, הלך מאיתנו, חתן של הרב שלמה זלמן, הרבי זלמן נחמיה גולדברג, מגאוני הפוסקים בעולם, אתם אולי לא שמעתם עליו, היה בקי בתורה בצורה מבהילה. יש לי, מה שאני אומר לכם פה רבותיי, זה דברים ברורים, גאון הגאונים בתורה, גאון הגאונים. גם הבן אדם לחברו שלו, לפני 20 שנה הוצאתי ספר, הלכתי אליו לקבל הסכמה, באיזה מאור פנים, איזה בן אדם לחברו, איך הוא קיבל. לא סתם הוא זכה להיות חתן של הרב שלמה זלמן אוירבך, גאון הגאונים. ניקח מאיתנו בחטף, יום חמישי שישי, מוצאי שבת, עם ישראל קיבל מכה גדולה פה בשכונת הבוחרים. נפטר רבי אברהם עתיה, שהיה הבן של גאון הגאונים הרב יהושע עתיה. מי שהכיר פה את רבי אברהם היה מתפלל פה במוסיוב, גאון התורה, גאון הענווה, גאון היראה, גאון קנאת השם, עשה הבדלה, הרגיש לו טוב, נפח את ישמתו. כבר לפני חצות קברו אותו, קברו אותו. וגם לצערנו אתמול נרצח אברך גיל 39 שהלך לעזור לאמא שלו אלמנה, ירד מהאוטובוס בסגולה פתח תקווה, אברך שמזכה את הרבים, קוראים לו הרב שי אוחיון, אבא לארבע ילדים, נרצח. למה? רבותיי, למה? למה כאלה צרות? כל כך הרבה צרות. אמרו לי היום, שמעתי שהבן של אותו ענק, רבי יורם אברז'ל, רבי חיים יוסף דוד בן גאולה, מצפה להתפלל עליו, מצב לא פשוט בבית חולים. למה זה קורה לנו? גם הרב יוסף אלחדד, מי שמכיר פה מהשכונות שלנו כאן, רם בישיבת פורת יוסף, מצווה גם להתפלל עליו, רב יוסף אלחדד בן שמחה. רבותיי, למה? על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחור יאף הגדול הזה? מה נעשה? דור הגאולה,
מה עושים? יש לי מתנה לכל מי שישמע אותי. יש לי עצה בדוקה ומנוסה לצאת זכאי ביום הדין הזה. אנחנו עשינו את זה אצלנו בישיבה. לקחנו דף ועת ורשמנו שם כך. הרי אנו מקבלים עלינו בלי נדר, בלי נדר, בהשתדלות שבמשך 40 יום האלה שיש לנו, החל מאלף באלול וקלה בעשרה בתשרי, יום הכיפורים, בלי נדר, כל אחד יכול לעשות את זה, כל איש, כל אישה, נחתים עוד אנשים בכל בית ספר, בכל ישיבה, בכל תלמוד תורה, בכל בית הכנסת, אפילו יחתמו לך שלוש אנשים. ערינו מקבלים עלינו בלי נדר ובהשתדלות. השתדל 40 יום לא לדבר בבית הכנסת עם התשעה ועזרת נשים, לא לדבר 40 יום, לא לדבר בתפילה. מקבלים עלינו במשך 40 יום האלה להשתדל לא לדבר לשון הרע, ולהשתדל לוותר ולמחול אחד לשני, כל אחד ואחד נשתדלים. וכל זה אנחנו עושים בשביל להקים את השכינה מאפרה ולהביא את הגאולה ברחמים לעם ישראל וישועות לעם ישראל, וכל אחד יפרט את הישועה שלו. אם חותמים על זה, רבותיי, בדוק ומנוסה, אין ספק שמי שיחתום על מסמך כזה שהוא מוותר, יתנהג לפנים משורת הדין, לא ידבר לשון הרע ולא ידבר בתי כנסת ובתי מדרשות, שהוא יעבור את יום הדין לחיים טובים ולשלום. אין ספק. ובפרט שהוא כותב את זה, שהוא עושה את זה בשביל מי? בשביל הגאול, בשביל הגאולה, בשביל מלך המשיח. כמה כוח יש עכשיו בדברים האלה. השבוע, רבותיי, חבר מועצת חכמי התורה, גאון הגאונים, רבי דוד הכהן, רבי דוד הכהן, ראש ישיבת חברון, למעלה מ-1,000 תלמידים. מתי מדבר על גאולה? לא מדבר על גאולה. תשמעו מה הוא אמר השבוע. הוא אמר השבוע, נמצאים אנו בדור הסמוך לגאולה. מעולם לא שמענו מאנשים כאלה מילים כאלה, מעולם. והסיטרא אחרא מרגישה שהיא בסוף, והיא נלחמת, שימו לב, על הכל, על הכל. תשמעו מה אומר. זה זמן של סכנה גדולה לגויים, ועל זמן זה נאמר, פתאום יבוא האדון אל היכלו. שמעתם? על הזמן הזה נאמר, פתאום יבוא האדון אל היכלו. גם הרב דון סגל, הרב דונת, הרב דוב קוק, הרב דוד אבו חצירה, רבי יעקב עדס, הרב ארוש, הרב פינטו, כל הגדולים. רבותיי, זה הסוף, זה הזמן האחרון. יש קבלה בשם החזון איש, ככה יש קבלה אצל כמה משפחות, שעל השנה הזאת תשפ"ה, כך הוא אמר, זו השנה האחרונה שישלטו ערב רב על עם ישראל. ככה קבלה בשם החזון איש, מלפני קרוב ל-70 שנה. חזון איש אמר על השנה שלנו שהיא שנת הגאולה. שמעתי דבר יפה שאמר אותו אחד שהביא את זה בשם החזון איש, שאומר זה פלא פלאים. שימו לב, תשפ"א זה ראשי תיבות, תן שלטון פועלי אבן, זהו, תן שלטון פועלי אבן, נגמר, נגמר השלטון, כל הרוע, כל הרע, הכל ילך בעזרת השם, הכל הולך, כל הדברים הרעים בעזרת השם יתברך, הכל יצא, כי תצא למלחמה ונתנו. אתה רוצה להצליח? תצא. אתה תצא, השם יעזור לך. וראית בשבעה שדפה תואר. מי? הנשמה הקדושה. ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים. אומר אור החיים הקדוש זוהר, זה חודש אלול. ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, זהו חודש אלול. ואחר כן, והייתה לך לאישה. אחרי שאתה תבכה, במה סוף הפרשה? כי תצא ויבוא המלאק וילחם עם ישראל ברפידים. ומך ניצחו אותו? בהתחלה ראינו בספר שמות, ויחנו ברפידים פירודים ויבוא המלאק.
מה צריך לעשות? ויחן שם ישראל, שכולם כאיש אחד בלב אחד, ביחד, ביחד מצליחים, ביחד יש הצלחה גדולה. רבותיי, שכולנו ביחד משתדים ביחד, אז יש סייעתא דשמיא אפרת, שהכל הכל הכל, אין גדול, אמרתי לכם, אין גדול שלא דיבר על התקופה שלנו, והרבה תלוי בתפילות שלכם, תפילות של המאזינים ששומעים. כל אישה, כל איש, תיקח ספר תהילים, תקרא. היום שמעתי על בן אדם שלא היה סיכוי, ככה קראתי היום, לא היה סיכוי שהכניסו את הילד שלו לישיבה. זו הייתה ישיבה שהתמלאה עד אפס מקום, וזו ישיבה הכי טובה. ובא הבן להתקבל, אמרו לו, תסלח לי, אנחנו מלאים. היו שני בחורים שבאו להתקבל, אחד, הרב קניאבסקי שלח להם מכתב, אין מקום, יש מקום תכניסו, מה יעשו? חיים שלח מכתב, תכניסו. היה עוד בחור אחד, ראש שיבה, אמר כבר אין מקום, הכל מלא, אין גם מכתב מהרב קניאבסקי, לא מכניס. ביום שפתחו את הישיבה, הוא בא ונכנס הישיבה והתקבל. שואל הראש שיבה, מה קרה? איך? הרי אמרנו אין מקום. אמר האבא, האבא של הילד, אשתי כל יום גמרה ספר תהילים בשביל הבן. אתה שואל איך הוא נכנס? איך יש ישועה? כל יום קרא ספר תהילים, כל יום. עכשיו דיברתי עם איזה צדיק אחד, צדיק גדול שתפילתו נשמעת בשמיים ממש כמו סכין. אמרת לו, כבוד הרב, מה עם התהילים? מה עם הזה? אומר לי, אתה יודע, אני אגלה לך, אני לשבת בשבילי עושה שתי ספרי תהילים. כל שבת בשבילי שתי ספרי תהילים. נו, אדם שרק בשבת עושה שתי ספרי תהילים, איפה בכותל? כמה תפילות? כמה ברבי שמעון בר יוחאי? אמר לי אדם גדול שהתפילה שלו נשמעת בשמיים, אמר לי, תדע לך, בשבוע שעבר, שבת מברכים של אלול, הוא היה ברשב"י בעלות השחר, הוא עשה שלוש ספרי תהילים. אז אחרי זה אנחנו רואים אנשים שפלא פלאים, פלא פלאים, השם איתם יד ביד. עשית ספר תהילים אחד בשבת? כמה שבת היא ארוכה? יש כל כך הרבה צרות. עשית ספר תהילים? אתם יודעים, יש קבלה בשם הרב חשין שנפטר לפני 20 שנה בערך. הוא היה הרב חשין, מי שהכיר אותו היה מלאך השם. אז התקשר אליו אדם, אומר לו, הרב, מצב קריטי. אמר לו, אני מבטיח לך, ובאמת היה מצב של מוות, אם תקרא תהילים, כל יום שאתה קורא ספר תהילים, מבטיח לך לא תמות. וכל הרופאים, כל מה שהיה שם, אמרו לו, מת ודאי. אמר לו, יום שאדם קם בבוקר קורא תהילים, מקבל הכל. היה אצלי בן אדם בישיבה שלא האמין. יום אחד היה מצב אנוש, קם מוקדם בלילה, קרא את כל התהילים. רבותיי, שש בבוקר הוא מקבל טלפון, נס. שש בבוקר קיבל טלפון. למה? ישב, קרא את כל התהילים בלילה, מחיות. איך יכול להיות שלא תקבלי? איך יכול להיות שלא? רק השבוע, תסתכלו, הרב עטיה, רבי אברהם עטיה הלך מאיתנו, ובטבריה, רבי ניניו עטיה, צדיק גדול, מזכה הרבים, מחזיר בתשובה, גם הלך השבוע. כמה נשים צדקניות הלכו השבוע, גם אישו של הרב חממי, אישו של הרב מלכה מירנוף, כמה נשים צדקניות, כמה, הנה האברך הזה הצדיק הרב שי אוחיון, מסכן שנרצח, כמה. רבותיי, אם היינו זועקים היה קורה דברים כאלה? תגידו לי חברים, אם הרב קוק אומר שזה הסוף, הרב קוק ידוע עליו שמתן ארכות ימים ושנים, שאין עליו חולק שזה הברכות שלו, מתקש פה צדיק, אומרים באזור הזה יש פה צדיק נסתר, ככה קיבלתי על מישהו. אז מישהו הלך אליו פה, לא אותו באיזה מקום, לא פסיק פה ממגירסה, רצה להתקבל אליו, אומר, אתה בא אליי? פה בשכונת הבוחרים, אתה בא אליי? אני אגלה לך סוד, לך לרב קוק, הברכות שלו מתקיימות, ברכות שלו מתקיימות. והוא אומר לנו, רב קוק, עד ראש השנה, עד ראש השנה
מי שעכשיו חוזר בתשובה, חברים, תשמעו, יבוא מישהו יגיד לכם, זרקו אייפון, מה תגידו לו? קשה לי, לא יכול. 40 יום אתה לא יכול. יכול לפחות, מי ששומע, אישה ששומע, קחי את המכשיר הזה, שימי בלכלוך עכשיו. 40 יום תוציא את הלכלוך הזה, שימי בצד. איך תעברי את הימים האלה? עם כל גדולי העולם עכשיו צועקים. איך? כל אחד שיוותר. עכשיו זה הזמן של הוויתור. שכל אחד ידע שהכוח של התפילה היא מחוללת את כל הפלאות שיכול להיות. וזה דקות האפס. היה מעשה לפני קרוב ל-40 שנה בתל השומר. נכנס יהודי נשאו פנים. אז לפני 40-50 שנה לא היו הרבה שומרי תורה ומצוות. ראתה אותו שם, אחד הרופאות רצה אליו. אומר אותו, רבי יהודי, רבי יהודי. כן, מה את רוצה? בוא מהר. יש פה יהודי חרדי גוסס. אנחנו לא יודעים מי זה, מה הוא? כלום. הוא כבר חודש פה, מחלה קשה, הוא לא מדבר. אולי תבוא אתה, יראה יהודי חרדי ידבר. נכנס. התחיל לדבר איתו. כלום, לא מדבר. התחיל לדבר איתו. קראת תהילים, אמר הוא לא מדבר. נקראת תהילים. ואז הוא פתח את הפה. אומר לו, תדע לך, אני לפני 30 שנה בערך הייתי נשוי, חוץ מכם, שלא תדעו מצרות. ולא היה לו ילדים. יותר, לא היה לו ילדים. ובסוף, שם עשה לו חסד, נולד לו בן אחד. ואת הבן הזה שמתי בתלמוד תורה. שמתי אותו בתלמוד תורה. והיה ילד חמד. היה בעל הבית, אומר, הוא ואשתו, חוץ מכם, היו יושבים ומתענגים בשמחה, תכף תבין למה אני אומר חוץ ממכם, ושומעים אותו שר, מה אהבתי תורתך כל היום שיחתי, ויורד דמעות מהעיניים, הבן היחיד שלהם, חוזר מהתלמוד תורה גיל 7-8, וכולו אש, בלבת אש רוחנית. ואשתו, לשונאי ישראל, קיבלה את המחלה הקשה, ויש הבן אחד, אין מי שיגדל אותו. אז הייתה צריכה לטוס 3 חודשים לבית חולים, והשאירה תינוק, ילד קטן. נתנה לו כמה נשיקות, אמרה לו, יאי בני, אני אחזור לפה, בריאה, ואני אטפל בך. אבא ישמור עליך עכשיו. וליווה אותה עם האמבולנס, והוריד דמעות. אבל היא חזרה חוץ מכם בארון של מתים. והילד הזה, בגיל 7-8, נשאר יתום. מי נשבר? חוץ מכם. האבא נשבר. עד שהיה לו ילדים, השם יגדל אותו, מתוך השיבור, המשבר שלו, שלא תדעו מצרות, נכנס לדיכאון. לא יכול לטפל בו. הילד הזה זרוק. לא אבא, לא אמא. נשבר, גם הוא נשבר, נהיה פרחח. נהיה פרחח, אבא נהיה סגור בתוך עצמו, מופנם, לא יכול לדבר, נכנס לדיכאון, מראה שחורה, נהיה חולה נפש כזה, לא יודע מה. זה החולה הזה עכשיו בתל השומר. והבן שלו טס לחוץ לארץ. ולא עליכם, לא עליכם, לא עליכם, לא על אף אחד מבני ביתכם. התחתן שם בר מינן. מה זה התחתן? עם כף למד בית אי. גויה. הוא אומר לאבא שלו, מתקשר, אומר לו, שם רחם, אבא גם שיקל את אשתו, גם שיקל את הבן, גם אלמן, גם הבן שלו, שם רחם. והביא ממנה 5 כלבלבים קטנים, שם רחם. הרי היא קף למד בית אי, שם רחם. הביאה לו 5, שם רחם. הוא יושב ובוכה עם השם, למה ככה קרה לגורלו? אין לו ילדים, עד שיש לו איזה ילד. ואשתו הלכה לחוץ מכם, שאב יהודי לא ידע, גם קיבל את המחלה. הוא אומר, אז אתה יהודי חרדי ואני חרדי, אתה יושב עכשיו ממולי בתל השומר, אז אתה שואל אותי למה אני לא פותח את הפה? איך אני אפתח את הפה? מכה על גבי מכה, שבר על גבי שבר. האחות הייתה חכמה, אמרה, רגע, שיקצה לא שיקצה, מקצה שיקצה, קפלמת בית אי, מה זה משנה? זה הבן שלו, אולי אחזור בתשובה. אמרה, והוא אומר גם, שהילד הזה גם נהיה עוין.
לא מדבר עם אבא שלו. כלום. לא רוצה איתו קשר. אבא מדבר, אומר, אתה לא מעניין אותי, תרח, מנתק לו את הטלפון. חוץ מכם. גם מנתק לו את הטלפון. אומר, היית? גם מי שיגיד עליו קדיש אין. הוא יודע שהשעות שלו ספורות. הוא יודע. תחיל לבכות. תחיל לבכות. האחות הייתה חכמה, מיד התקשרה לבן הזה בארצות הברית. והוא רואים שהוא שומע, והמצב על ממתינה. המתן ותענה לפי התור. היא, היהודי החרדי הזה, שתיהם ביחד, מתקשרים, מתקשרים. אין קול ואין עונה. פתאום שומעים בבית החולים, בחדר, צעקה. שמע ישראל! השם אלוקנו, השם אחד. שם את היד על הפנים, והבן אדם נפטר. עכשיו, מי עונה בקו? הבן שלו. אחרי שאבא צעק שמע ישראל, הילד עונה. כן, אומרת לו האחות בבית החולים תל השומר, אבא שלך הרגע נפטר. הוא אומר, לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. אומרת לו, תראה, אני לא דתייה. אתה חשוב אותי איזה דתייה או משהו. אני ככה, מאמינה. תתבייש לך. יחתכת פרא אדם, אבא שלך הביא אותך לעולם. ככה אתה מתנהג? אתה לא מתבייש? מה מבקשים לך? שתגיד עליו קדיש. יש עוד הוויה? אתה חייב לבוא. כבוד אחרון. לא מעניין אותי. נתנה לו באבי אביו, שלא דתייה כל כך, צעקה עליו שם, מה לא יחתכת פרא אדם שכמותך? נתנה לו, נכנסה בו. הוא שמע, ראה מישהי מתקשרת, צועקת, מקללת אותו, אמר, טוב, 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 אני בא, כבוד אחרון, חיכו לו יום יומיים, הגיע בטיסה. הגיע בטיסה, אמר עליו קדיש. מי הגיע להלוויה? החרדי הזה, שסתם במקרה פגש. אומר לו הבן, ירד לי הסימון. אחרי 20 שנה, לא יודע כמה ניתוק מאבא. ירד לו הסימון. חבל שבדקה האחרונה שהתקשרתם, שאבא היה חי, שלא עניתי. הייתי לכל הפחות נפרד ממנו באיזה מילה טובה. חבל, כואב לי הלב. אומר לו, למה לא ענית? היית עונה? היית מרוויח. רבותיי, זה סיפור אמיתי. זה לא שקר. אתם חושבים שהוא עשה את זה? אנחנו עושים את זה עכשיו! זה דקות האחרונות, רבותיי. לפני ראש השנה. עוד 3 שבועות! יום הדין! כל העולם יעבור לפניו כבני מרון. מי יכול פה לקום להגיד, רבותיי, סמכו עליי, הכל בסדר. כולכם! בגאולה. כולכם! הרב אברהם עתי, אתם יודעים מי זה צדיק יסוד עולם? הרב זלמן נחמיה גולדברג, אתם יודעים איזה צדיק יסוד עולם? חסרים צדיקים ביצחק, חסרים צדיקים שבראש השנה שעבר הם התפללו ואין אותם? נו, אז מי מבטיח לנו? חברים, נשים צדקניות, אין הבטחה לאף אחד, יש דבר אחד. גברת, קבלי תשובה, 40 יום לכל הפחות תזרקי את המכשיר, זה גם את לא יכולה. 40 יום אתה לא יכול לזרוק? זה מה תגיד לפני הקדוש ברוך הוא? התקשר אליי יהודי יקר השבוע ואמר לי, ואני עכשיו חברים נותן לכם מספר, מי שרוצה כדאי שישמע את זה בשידור חי, שלא ישמע את הדברים ממני. אני נותן מספר טלפון, מי שרוצה ישמע את הדברים, את הרב קניאבסקי, את הנכד שלו, את הרב, מה הרב קניאבסקי אומר על המכשיר. שבוע, גילוי של השבוע. זה אף פעם לא היה. מה שעכשיו אני אומר לכם, זה פסק של רב חיים, שהשבוע זה נמצא אונליין. מי שרוצה, מרים טלפון, שומע את הפסק מהנכד של הרב. המספר הוא 07-23-92-9098. קו הצלת החיים. שלוחה 319. 07-23-92-9098, קו הצלת החיים של הרב קובי לוי, שלוחה 319. אם לא מוצאים לדפדף 8, יש שם את הרב שי, רעיון עם הנכד של מרן, רבי חיים קניאבסקי. מה אומר לו שם? מה אומר לו שם, חברים? אומר לו, בואו תשמעו. הרב קולדצקי אומר, מה הרב קולדצקי אומר? אומר לו הרב קולדצקי,
שאל אותו הרב שי, מה הדת? מה הדת? הרב חיים קניבסקי על על האינטרנט. אומר, מה, אני צריך להגיד לך? אתה יודע. אומר לו, ומה דעתו על המוגנים? על המפוקחים? תומכי כשר? אומר, סבא או סר? אומר, אני אישית, אישית, הנכד של מרן, אישית, הייתי אצל מרן, וזה המילים. אומר לו, אבל מכילה, יש אנשים צריכים פרנסה, כל מיני נשים, עבודה. היום, היהודים הקדושים האלה, סיעת שס, מה שנקרא, מי שמלמד אצלהם בבית ספר, מחייבים אותו שיהיה לו מכשיר, בר מינן. עבודה! עבודה! אומר הרב קניבסקי, תעזוב את העבודה ואל תיקח מכשיר כזה. משגיחי כשרות, אל תיקח. אומר לו, מוגן! מוגן! בדין, בבני ברק! אומר לו, בדין בבני ברק, כתר לראשנו, אסור. אומר לו, פרנסה. אומר לו, אסור. אומר, אין שום היתר, רק מאושר, שום דבר. אין שום היתר בעולם למכשיר הזה. אומר לו, כבוד הרב, יש אנשים לא מצליחים להתחתן. יש אתר שבע ברכות, של זה אחד, יהודי שנקרא צדיק. אמר לו, אסור. כן. אמר לו, אמר לו, הרב קניבסקי, אסור. ככה אמר. אמר לו הרב חיים קניבסקי, אסור. אמר לו, כבוד הרב, יש לו, לרב הזה, יש לו טלוויזיה נקראת סופיה. אומר לו, אסור. אומר לו, כבוד הרב, סבא, חילונים. אומר לו, גם לחילונים אסור. גם לחילונים זה אסור. אני לא יכול לדבר, מי אני שאין לדבר? אפס. אבל הרב חיים קניבסקי אסר מכל וכל, מכל וכל. מי שלא מאמין, חיי 072-392-9098, שלוחה 319, אם הוא לא שומע שידפדף 8. הרב קולדצקי, רעיון, מה שסבא שלו אמר לו. אמר לו, מי שתופס את זה, זה כמו עבודה זרה, אין הבדל בין אדם שיש לו את זה לבין אדם שעובד במנזר. אמר לו, זה כמו שתי וערב. זה ממש אותו דבר. נו, מה זה 40 יום? 40 יום, חברים. אותו יהודי בא בטיסה לאבא שלו, חוץ ממכם. 20-30 שנה לא דיבר עם אבא שלו. לא יודע כמה זמן לא דיבר. תחיל לבכות בלוויה. אמר לו, היהודי החרדי בתל השומר, למה לא ענית? אתם יודעים מה הוא אמר? היה יום הולדת לקף למד בית אי שלו, והגויה שהוא נשוי אליה, לקף למד בית שלו. הוא הלך לקנות ליעלום בשווי 18,000 דולר. הביאה לו 5 שקצים מורמסים, כלבלבים קטנים הביאה לו, אותה שיקצה. אומר לו, למה לא שמעתי לאבא? אומר לו, כן, היית צריך לענות. רבותיי, יש לפעמים דקות בחיים. אתם יודעים מה היה הסיפור פה בעיר העתיקה? הלך פה בסמטאות עיר העתיקה רבי חיים ויטל. ראו אותו אחד, מוחמד אחד גדול, קראו לו אבו סיפין. אבו סיפין, אתה מכיר את הסיפור רבי יצחק. אבו סיפין תופס את רב חיים ויטל, אומר לו, אתה יהודי, אתה הרב שלהם. הרב שלכם לפני 1500 שנה, הנביא שלכם סגר את גיחון, חזקיהו. אין מים בירושלים בגללכם. אני אומר לו, איך הזה? נכנס להתפלל, יוצא, אתה פותח את המעיין. אם לא, בר מינן. מה עשה רב חיים ויטל, אתם יודעים? מה עשה? אמר שם המפורש, קפץ לדמשק. מי התגלה אליו מיד? הארי הקדוש. אומר לו, רב חיים! למה קפצת מעיר העתיקה לדמשק? אומר, מה, אני אשתמש בשמות הקודש לפתוח את המעיין? אומר לו, ומי תרחה להשתמש בשמות הקודש לקפוץ עד סוריה, עד דמשק? אומר, מה, אני אפתח? אומר לו, אתה לא יודע, אתה גלגול חזקיה? זה היה התיקון, אתה יודע שהוא סנחרב? אבו סיפין. אם היית פותח, היה גאולה. אומר לו, אם ככה, מה הבעיה? אני עכשיו חוזר, פותח.
אמר לו, עבר הרגע. שומעים חברים? יש רגע. בזוהר הקדוש כתוב, פעם ב-60 שנה יש זמן של משיח כמו השנה. שנה זה חלון של פעם ב-60 שנה. יש את הרב חיים רבי, ככה שמעתי בשמו, לא שמעתי אותו, אבל ידוע. הוא אמר שהוא שאל את מרן רבנו עובדיה יוסף, מתי יבוא משיח? אמר לו תשפ"ה. היה פה יהודי צדיק שהכירו אותו, היה בא למקובלים, קראו לו רבי יוסף וולטוך. שאלו אותו מתי יבוא משיח? אמר תשפ"ה. החזון איש אמר 70 שנה אחרי קום המדינה, החל מהתאריך תשי"א, לא תשי"ח. תספרו 70 שנה. חברים, זה נגמר השנה. הרב קוק אומר עוד שבועי, עוד שלושה שבועות. עוד שלושה, פעם ראשונה בחיים. פעם ראשונה. הרב ארוש דיבר. אחרי 40 שנה שהוא מעיד שהוא לא דיבר. הוא אומר, 40 שנה לא דיברתי. אומר, יעידו עליי אנשים שלא דיברתי על הגאולה. אומר, אני אומר לכם בוודאות, כי באתי מצדיק אמת, צדיק נסתר. שמעתי אותו. אומר, עכשיו באתי ממנו, עכשיו באתי. אומר, יש שלושה כמו בעולם, בגודל שלו. שלושה. שלושה. אומר, אמר לי, רב שלום, תשמע טוב, האומן הזה זה האחרון שאתם הולכים. ואולי כבר לא תלכו גם השנה. אומר לו, יכול להיות שכבר משיח יתגלה לפני שתטוסו. אז נו, בבירור, מה אומר רבי דוד כהן, ראש ישיבת חברון? מה הוא אומר? אומר הרב, נמצאים בדור הסמוך לגאולה. הרב פינטו, שמעתי אותו היום, השבוע הביא אותו, אמר, אנחנו בדור זמן שהמשיח מתגלה, העולם זה עולם אחר, זה לא מה שהיה. כך הוא אומר, כל הגדולים. אז נו, איפה הוא? אמר לכם עבדכם, מאיר דוד, אמרתי לכם, אם את כל הכוח שהתפללו על הקורונה, שוקרונה, כל יום, זעקו, מה יהיה? היינו מקדישים למשיח. היה בא או לא היה בא? את אותו תפילות. כמה התפללו בכל העולם? כמה צדקות נתנו בשביל נגד הקורונה? כמה? טונות. את זה היו עושים בשביל גאולה. הוא לא היה בא? ודאי שהיה בא. לא ניצלנו את זה. אם היינו כואב לנו כמו הקורונה על משיח, תגידו לי, אני שואל אתכם, אם היינו מקפידים על דברים כמו שאתם מקפידים על מסכות, הייתם מקפידים לעשות למען השכינה, לזרוק את המכשיר. מה יותר גרוע, תגידו לי, קורונה או אייפון? תגידו לי אתם, במיליארד מקורונה זה אייפון. קורונה חס וחלילה הורגת את הבן אדם, אייפון שורף את הנשמה. לא עדיף נשמה מקורונה? לא עדיף? עניינו משוגעים, רבותיי, עניינו משוגעים. למה משיח לא בא? אהבת חינם. אמר לי הבן שלי, ערב שבת אנחנו הולכים לרב שרבי להתפלל אצל מורבי. אומר לי, אל תשאל, בדרך התפלל מנחה באיזה בית הכנסת בשכונה. הבן שלי נכנס, שם בית הכנסת מקפידים כולם עם מסכות, כולם. ישב על ידו בחור, ליד הבן שלי, שהוא מכיר אותו, בחור ישיבה שנפל, אבל ככה פחות או יותר. הוא נכנס בלי מסכה, בלי מסכה. מה צריך לעשות? הוא שם, תבוא תגיד, יפה, פה בבית הכנסת יש מסכה. הבן שלי יושב על ידו, ובא אחד, אומר לו, צועק על הבחור הזה, מסכה, מסכה, מסכה. ההוא לא שמע לו, ההוא, ברוך השם, חצי בעולם הזה, חצי בעולם התחתון, חצי בעולם העליון. החורים האלה לא סופרים אף אחד. אז הוא יושב, תגיד תודה שהוא בא להתפלל. מה עשה לו היהודי הזה שיש לו גוי? אנחנו לא מדברים על יהודים. שנראה חסיד, נראה זה, מה עשה לו? הבן שיושב שם, לקח סטנדר, דפק לו עליו. דפק לו סטנדר. ברח. היה מזל שהבן שלי מכיר אותו, נתן לו את היד, אמר לו, תירגע. הוא משוגע, תתייחס אליו בהחלט. שער, תתפלל, תתייחס אליו. אמר לו, הוא צריך מסכה, לא בפנים, ביד.
מי שם אותך לאיש ושופט שתתחיל להוכיח אנשים? יצאתי פה יום אחד, אחד אומר, תגידו לרב שישים מסכה בפה שלו. הלו, יחדחת, לא רוצה להגיד מי אתה. את הטלוויזיה שיש לאנשים, הקיפות שלכם, תזרקו. תזרקו את הטלוויזיות המסריחות, שאתם רואים את ערוץ 11 ו-12 ו-13 ששונאי ישראל. זה מותר לכם. זה מותר טלוויזיה. אתם יודעים מה אמר? אני שמעתי ממרן, רבן עובדיה יוסף. מי שיש לו טלוויזיה, לא רוצה להגיד לכם. צריך לזרוק. אז יש היום אלטרנטיבות אחרות. בשביל מה להכניס את זה לבית? בשביל מה? אתה נכנס, תוכיח יפה. למה אני אומר לכם את זה? לא בשביל לספר לכם סיפור שדקח סנדר נתן לו. זה לא מעניין אותי. אמרתי לבן כל הכבוד שהגנת עליו. כל הכבוד שעוד... עכשיו אני רק שואל אתכם שאלה. השבוע יבוא הילד הזה להתפלל בבית הכנסת? הוא לא יבוא יותר. הוא ישנא את הבית הכנסת. מה עשית? אני 17 שנה התפללתי עם הרב שרעבי. הייתי ילד. 17 שנים. אני הקטן, יצחק הגדול. מעולם, אני אומר לכם, מעולם הרב שרעבי לא העיר לנו פעם אחת. פעם אחת. והיינו איזה ילדים? רגועים? לא רוצה להגיד לכם מה היינו. לא רוצה להגיד לכם. עם כל המרץ של החיים. כל הילדים היינו שם עם מרץ, חבל על הזמן. ומעולם הרב לא העיר לנו. ליטיפה ונותן לנו לירה ומילה טובה וחיוך. רק משפטים יפים. וככה התחתן. מעולם לא העירו לנו איך אנחנו מתפללים. מעולם. פעם אחד מישהו הוכיח אותי איך אתה מתפלל. ואבא שלי הייתי יושב על ידו, שתי דקות אני גומר עמידה. שתי דקות, ילד. מעולם הוא לא אמר לי, בני, איך קראת שתי דקות? אבא שלי עומד 40 דקות, שעה. זה מה שראיתי. וככה למדתי. היום, מי העיר לנו? מי העיר לנו שהיינו ילדים? הכל, הזקנים, שהוא, איזה, אתם יודעים איך היו אוהבים אותנו? אתם יודעים איך אהבנו לבוא לבית הכנסת? היינו מקבלים חום ואהבה בבית הכנסת. מי צעק עלינו? מי ביזה אותנו? בא ילד לבית הכנסת, ואמר, מי אתה שתדפוק? תיקח סטנדר, תזים עליו. מי אתה? או לצעוק על אנשים, נוציא אנשים. תגידי, תעזוב, עשית. הילד הזה מחר לא יבוא להתפלל. אתה אחראי. אני אמרתי לכם, מתקשר אליי שוטר במרכז, 35 שנים הוא שוטר שם. אמר לי, מדבר יעקב הכופר. ככה הוא אומר, יעקב הכופר. אמרת, אל תגיד כופר. הוא אומר לי, אני לא... נו, יאללה, הרב, נו, אני לא מאמין. אין, הרב צריך משהו, תבוא. אתה, מה אתה קורא לעצמך ככה? אומר, אני הייתי בירושלים ילד, ואבא שלי, לפני כל הקהל, היה נותן לי מכות. אני ואחי, אומר, נהיינו כופרים, שום דבר אנחנו לא מאמינים. אומר לי, לא כיפור, בר מינן, לא זה. ואני חיבתי אותו כמעט שעה אצלי במשרד, ונתתי לו חום ואהבה. זה פעם ראשונה אולי שאחרי תקופה הוא נכנס לבית הכנסת. הוא לא רצה לכם לצפי לו בית הכנסת. ואז הוא ראה שיש יהודים שמתנהגים אחרת. אז מה? מה אתה, למה ככה ברבים, רבותיי? זה מרחיק. אם היה את הקנאות הזו של העטיפה בפה, מסכה למשיח, משיח לא היה בא? רבותיי, עם אותו מסירות נפש, מול הגאולה, הגאולה לא תבוא? ודאי שהיא תבוא. לבכות, להתחנן. לא ראינו השנה אלפים שמתו מסכנים בעולם? כמה צדיקים הלכו? קורונה שוקרונה? מהבונות שלנו, רמותיי, מלשון הרע, מלחילות. אמרתי לכם, יהודי כך דף, יש לי ניסיון, לא אומר לכם סתם. יהודי כך דף, אנחנו עשינו זה השבוע. ולחתום בדף, אנחנו מקבלים בלי נדר. משתדלים, 40 יום לא לדבר בית הכנסת, 40 יום לא לדבר באמצע הלימוד, 40 יום משתדלים לא לדבר לשון הרע, 40 יום מבטרים, 40 יום... הם לא מתנהגים מידה כנגד מידה, אלא לפנים משורת הדין. ואנחנו מחתימים בשביל השכינה הקדושה. באמת בשביל השכינה. תגידו לי, לא תעברו את יום הדין? ודאי שאתם עוברים את יום הדין. לקרוא את השמיים, רבותיי. להתפלל. לזעוק. תגידו לי, באושוויץ כמה אנשים מתו בשואה? כמה יהודים? 6-7 מיליון? תגידו להם, צעקו שמה ישראל? שיהודים היו במשרפות, צעקו שמה ישראל? שהיו בתאי הגז, אם צעקו שמע ישראל, כמה שמע ישראל היה שם? מיליונים? רבותיי,
אתם בסליחות אומרים שמע ישראל, אתן לכם מתנה. באותו רגע שאתם צועקים שמע ישראל, תתייחדו עם שמע ישראל של השש מיליון, תתייחדו איתם. אני לפעמים עושה את זה, אתם יודעים איזה כוח מקבלים? זה לא שמע ישראל שלי, זה לא שמע ישראל שלכם, זה שמע ישראל של שש מיליון. תגידו לי, אם השם שומע שש מיליון צועקים שמע ישראל, הוא לא יגאל אותנו? למה הוא לא גואל אותנו? תדברו! תסנגרו על עם ישראל! תגידו בורא העולם, איפה השש מיליון שמע ישראל? איפה זה? זה לא שמע ישראל שאני, זה שמע ישראל שאדם ראה את הילד שלו, את אבא שלו, את הילדים שלו, את עצמו, חתכו אותו, והוא צעק שמע ישראל. אבא, קח את השש מיליון, שמע ישראל, של עשרות מיליונים של יהודים. שים לפניך, אבא, שים לפניך, תשמע, תגאל אותנו. רבותיי, אנחנו זכאים לגאולה, זכאים. שלא יהיה לכם ספק, זכאים 100%. פללו על הישיבות, שלא בהם נגיפים. רבותיי, תקראו את השמיים, הימים הנוראים, כל בית הכנסת פתוחים. פללו, השם לא ישמע לכם. תגידו לי, חברים, חברים, אם 20 שנה לא היה למישהו מכם ילד, ונולד לו בן, בן אחד, זהו. והילד הזה נהיה בגיל 5. בא, בוכה לאבא שלו, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה אופניים. אופניים. ויש לו מיליארדר, לא יקנה לו אופניים? בטח שייתן לו אופניים. למה? מה זה אופניים בשבילו? כלום. הוא הבן שלו. רבותיי, אנחנו לא בנים של השם. השם אוהב אותנו פחות מהילד של האופניים. אם אנחנו נבקש ימים הנוראים, הכל פתוח, זה יהיה סגור? 100% שזה יהיה פתוח. רק תזעקו, תבקשו. לוותר, רבותיי, לוותר. לדקות האפס, תארו לכם איך רבי חיים ויטל הרגיש אותו רגע. איזה החמצה. איזה החמצה. יכלתי להביא את הגאולה, לא הבאתי אותה. רבותיי, אנחנו עכשיו ברגעים של רבי חיים ויטל. תשמעו טוב מה שאני אומר לכם. אבל לא נתנו לנו דקה. נתנו לנו 3 שבועות. נתנו לנו 3 שבועות, רבותיי, שאתם יכולים לזעוק. ויראו לנו, מה אנחנו יכולים לזעוק? נתנו לנו קורונה, שנראה בקורונה כמה צעקנו, שיש לנו כוח גדול, שיש לנו כוח גדול, רבותיי, יש לנו כוחות גדולים. אם אתם תשתמשו בכוח הזה, אז אתם תצליחו. כמה חשוב, רבנו יוסף חיים, מדברים על רבנו יוסף חיים, שיום רביעי זה היורצייט שלו, יום שלישי בלילה. אתם יודעים מה הוא כותב בקנון אל נאסה? בחוקי אנשים? הוא אומר, בנותיי, ככה הוא קורא לנשים, בנותיי, תלכו עם חצאית ארוכה. ואני מבטיח לכם, אומר הבן יש חיים, כל אישה שתלך בחצאית ארוכה, היא תזכה לילדים ונחת, והכל ילך לה בקלות. כך כותב רבנו יוסף חיים. מרן, רבנו עובדיה יוסף, עשה כנס לכל הבנות שלו, הנכדות. בסמינרים מדברים איתכם על חצאיות קצרות. אל תשמעו להם. תלכו עם חצאית ארוכה. מרן רבנו עובדיה יוסף היה אצל בבא סאלי, אומר לו, רבי עובדיה, בוא, אתה יש לך כוח, לך תצעק שילכו עם גרביים אבות. אומר לו, מה קרה בבא סאלי? אומר לו, 3 ימים לא יצאתי מהחדר, הייתי בשמיים, היה קטגוריה משרו של ישמעאל על עם ישראל שהם לא צנועות, וכיוון שבאמת בנות ישראל הולכות בלי גרביים, 4 אמהות ו3 אבות ישבר להם הרגליים. אומר, בדור שלנו יש צדיקים שמבחינת אבות העולם, יש צדיקות שהן האימהות. אומר, רבי יהושע שרבני זה אחד מ3 האבות, ותראה תכף שישבר לו הרגל, זה כנגד כל הרגליים של עם ישראל. ואומר לו, תדע לך, החתן שלי הרב יהודיוף, אמא שלו או הסבתא שלו, זה כנגד אחד האימהות, גם לה ישבר הרגל. 4 אמהות ו3 אבות, בגלל שבנות ישראל הולכות צנוע. כמה היה לי קשה לבטא את הקטרוג. רבי עובדיה, לך תדבר בכל מקום על גרביים צנועות, שיהיה 70 דניאר, שיהיה חצאיות ארוכות. לך תצעק, הם לא יודעים מה ראיתי בשמיים, הם לא יודעים. רבותיי, הבטיח הבן איש חי, אישה שתלך עם חצאית ארוכה, היא תראה נחת, היא תראה נחת. והוויתור, הוויתור, רבותיי, איך אפשר, תגידו לי, עם כל הגדולים, תגידו לי, דור אחד שהיה דור כזה.
שכל הגדולים אומרים, רבותיי, זה שעות האפס. אין. איך אפשר יום לא לעשות סליחות? איך אפשר לא לזרוק את המכשיר הארור הזה? איך אפשר? אתם יודעים, השבוע סיפר לי גאון אחד, תלמיד חכם גדול, ממש גאון, קדוש, אני אומר לכם קדוש, הוא ריגש אותי ברמות שאי אפשר להבין. במה הוא ריגש אותי? איזה דבר גדול, איזה סיפור שהוא סיפר לי. והוא עזר לי להבין מהי כוחה של ויתור, מהי כוחה של ויתור. אז הוא אומר ככה, מכילה, אם מישהו יכול להגיד לו לעשות בנחת, כבוד מורנו ורבנו עטרת ראשנו, הנה אני אסיים. אומר לי ילד בגיל 10, ילד בגיל 10-11, עלה השבוע בגן העיר, בא להתגלץ' ובא שם, חיכה לאחיינים שלו שלא לא ייפלו. הוא בא להתגלץ', וזה אמא אחת קמה בגן העיר, צורחת עליו בגן העיר לפני כולם, תתגלץ', מה אתה עוצר פה את כל המגלצה, ילד תתבייש. אמא בגיל 40 צועקת הילד בגיל 11. התגלץ', בא ישב, והאחיות שלו וזה אומרים לה, למה את צועקת? תגידי לו יפה. אני לא יודע, בקיצור, מה שנהיה, אני מסיים. אז אחרי זה, החבר שלי הביא את הילד שלו, הוא שאל אותו, יא בני, מה עשית באותו רגע שהיא צעקה עליך? אומר, אותו רגע תשמעו טוב, בירכתי את כל מי שיש לו אסון בעולם. ילד בגיל 11. אומר, אני יודע שאותו רגע, מה שאדם מבקש, מתקבל. אומר, אז ומחלת לה? אומר, מחלתי לאישה הזאת. רבותיי, ילד בגיל 11, בגן העיר, מוחל, ואותו רגע הוא מתאפס, הוא מבקש על כולם. אנחנו לא יכולים להגיע לדרגה של הילד? 40 יום אי אפשר לזרוק את האייפון? 40 יום? ואחרי זה, בעזרת השם, נזכה שלא נצטרך, אף אחד לא יצר את המכשיר הזה, נזכה לגאולה השלמה, רחמים מרובים, אמן, כן, יהי רצון. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.